העיר מתחממת, איכות האוויר יורדת, והפתרונות שמגיעים מלמעלה לפעמים הם הכי פשוטים. תרתי משמע. גגות ירוקים הם אחד הטרנדים הכי בולטים בתחום הנדל"ן האורבני, אבל האם מדובר בטרנד חולף או פתרון של ממש? בעניין הזה חוזרת אלינו דוקטור מיכל צרפתי, יועצת בחירה לקיימות ואחריות סביבתית. אז מיכל, בכך, בואו נעשה קצת סדר. מה זה גגות ירוקים? מה הם נועדו? זה טרנד או שזה באמת פרקטי? אז גגות ירוקים זה צמחייה שמניחים אותה באופן מלאכותי על גגות. יש לה... לא דשא סינתטי. לא דשא סינתטי, כמובן צמחייה פורחת ויכולה להיות מאוד ענפה, יכולים להיות גם עצים אפילו על הגגות. וזה משהו שהוא מאוד מקובל בעולם, בעולם המערבי גם, וגם בעולם המזרחי בעבר. מה היתרונות של הדבר הזה? יש לזה הרבה מאוד יתרונות. זה גם מקרר את הסביבה, זה גם סופח מזהמים, דיברנו על זיהום אוויר, אז ככה הצמחייה יודעת לקלוט מזהמים. זה נותן לנו מרחב חברתי שניתן לקיים עליו אירועים ומפגשים חברתיים, בתי גידול לבעלי חיים מעופפים, שבעצם העיר מתרחבת ועל חשבון שטחים פתוחים או על חשבון שטחי טבע. אם אני רוצה להפוך את הגג שלי לגג ירוק, מה היתרון? והאם בכלל זה משהו שאני יכול לעשות לבד, או שזה צריך להיות ברמה אזורית? אז קודם כל, אם יהיה לך גג ירוק, אז כמובן שהיתרונות יהיו בחשבון החשמל שיהיה יותר נמוך, את פחות תקררי בקיץ, פחות תחממי בחורף, יהיה לך יותר שקט. את תוכלי לצאת לגינה ותוכלי ככה ליהנות מהטבע שיש לך על הגג. אבל באמת היתרון והחוזקה של הדבר הזה הוא במרחב העירוני. אם יש לעיר מדיניות של הקמה של גגות ירוקים, ובאמת הרבה מאוד גגות יהפכו להיות ירוקים, אז אנחנו נוכל לקבל יתרונות של קירור העיר. בעצם יש לנו תופעה של אי החום העירוני, שהעיר יותר חמה מהמרחב. זה משהו שבפרקטיקה כבר נכנס ליישום? ועדות התכנון מעודדות את זה? כן, בישראל זה יותר על גגות של חניונים היום נפוץ, אבל למשל יש את התקן לבנייה ירוקה, שהוא הפך להיות מחייב בשנים האחרונות, ואפשר לצבור נקודות על ידי גג ירוק, השמת גג ירוק על מבנים. בעצם אפשר לצבור נקודות, וככה באמת להגיע לזה על ידי הקבלנים והיזמים, ולאו דווקא אני הפרטי להוציא את הכסף, כי העלות הראשונית היא קצת יקרה. אז מיכל, אנחנו רואים את התמונות המדהימות האלה, ואם אנחנו מטיילים קצת בעולם, אנחנו רואים את זה הרבה בפריז, בניו יורק, בהמבורג. למה, כמו שאמרת, בישראל זה באמת לא מתקדם? אז ראשית, בערים שאתה ציינת, לרשויות יש יכולת לתת הקלות בארנונה. זאת אומרת שאם אני היום מקימה גג ירוק, אני יכולה לקבל את העלות הראשונית, ואחר כך הם באים לוודא. אנחנו בישראל עוד לא שם. בישראל זה פחות המצב. הדרך לפתח את זה היום בישראל זה דרך מדיניות באמת, כמו שיש לעיריית ירושלים, מדיניות גגות ירוקים, תל אביב מאוד מקדמת את זה. מה? תספרי לי על המדיניות שלהם. מה, הם נותנים שם משהו מיוחד או שהם מחייבים? הם גם מכניסים את היד לכיס ומקימים. למשל, יש לנו על דיור מוגן שהדיירים יכולים לעלות וליהנות גם כמרחב ציבורי, ירוק, וגם אנשים מבחוץ יכולים לבוא ולבקר שם. יש את עמותת מוסללה, שהיא עמותה מאוד ותיקה, שמתכנסים שם האומנים על הגג. בעצם הגג הירוק הוא כלי לייצר מפגשים חברתיים. להביא קצת את הטבע לתוך האורבניות העירונית. אני חושב שזה הדבר הכי ירוק, הכי נפלא שיש, עושה טוב גם לנפש וגם לטבע. מיכל, המון תודה על הנושא המרתק והמאוד מאוד חשוב. תודה לכם שהזמנתם אותנו.